שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, והאורח, משה פייגלין, לשעבר חבר כנסת, פעיל ציבור, ראש מפלגה, ראש תנועה, ועוד משהו שהוא לא שם את השלט פה, אבל אני מדביק לו עכשיו את השלט הזה, הוא הוגה דעות מדיני וחברתי ומקורי. אני עוד זוכר את השיחה הראשונה איתו, לדעתי לפני 12-13 שנים, כמה הפתיע אותי אז, בעיקר בעניין הליברליות, לא האמנתי לו, אבל הוא הוכיח את זה. יאללה, אנחנו יוצאים לדרכנו, שלום לך משה. שלום אלעזר. אתה מתנגד לכל מה שאמרתי עליך? רק לא הזכרת את שם המפלגה ושם התנועה. כן, לא זוכר אותו. תגיד. זהות? זהות, נכון, אתה צודק. זה כשל שלי בצורים שאנחנו מקלים. תנועת זהות. המילה החשובה ביותר. אין ספק. גם להתעסק איתה קצת בלי שזה יהיה פוליטיקה. אז זה כל הוויכוח אגב. בסוף זה הכל חוזר לזה. העניין של הזהות חשוב ביותר ויותר. אתה רואה, עוד נושא שאין לנו ויכוח. מזל שבשיחה הקודמת התווכחנו. טוב, אני רוצה ללכת לממש עכשיו. גנץ הולך וממריא לארצות הברית על דעתו. קמים עליו וצועקים עליו וכל מיני, ואני מתבונן בגנץ הזה, שאין לי הערכה מי יודע מה אליו, ואני חושב שהוא שייך לאוליגרכיה. בוא תלמד את המילה הזאת ותשתמש בה, כי מה שאתה אמרת בשיחה הקודמת, בעצם אומר, האוליגרכיה הביתה, וזה נכון, כולם, נכון. זה כולם. טוב, האוליגרכ הזה, גנץ, הוא בעצם בול, הוא חלק ממש מכל הקונספטואליות הקודמת, ואייזנקוט הוא כזה, ואשכנזי כזה, בקיצור, כל החבורה הזו וכל הגנרלים שהם הביאו בדמותם הם, הוא בוודאי כזה. קם ונוסע לארצות הברית, כולם כועסים עליו חלק מסוים של הקואליציה, ואני אומר, הוא עשה בדיוק את הדבר הנכון, שביבי לימד אותו לעשות. ביבי לימד אותו לפעול לבד, בניגוד להסכמים, בניגוד למה שנאמר, נכון. בניגוד למה שכתוב, וגם הוא אומר, מה אכפת לי החוקים, הרוץ, הכל מזה, לא איזה חוק יסוד. דבר. גנץ מבין מי בעל הבית באמת. זה הכל. ובעל הבית קודם כל נתחיל. אז יש תקנון, ובוא תעשה לי משהו, בוא נראה אותך. זה הכל. ותדע לך שמי שהשם פה זה נתניהו, לא גנץ. כשהילדים משתוללים בגן, אתה יודע, כשהייתי בבה"ד 1, אני זוכר לפני הרבה שנים, אז למדתי שקצין שלא מצליח להשליט משמעת אצלו במחלקה, לא יעזרו כל העונשים. אם אין לך את המנהיג, אם נתניהו לא יצר במשך שנים מצב שבו, באמת, איש הישר בעיניו יעשה. עכשיו, למה זה נוצר? כי במשך שנים נתניהו חשב שזה ישרת אותו. הוא עשה את זה בעצמו, והוא הגן על הבגץ, והעביר להם סמכויות, כל עוד זה לא נגע בו. כשהיה לו נוח. כן, כשהיה לו נוח. הוא העביר סמכויות שלטוניות ממש של מדינת ישראל לאמריקאים. כל עוד זה היה לו נוח. מה? תספר לי. תראה, כל המציאות שדיברתי עליה קודם לכן, עם הפיקוד הבכיר בצה"ל, שבפועל האישור למינויו נעשה על ידי האמריקאים. אתה חושב שנתניהו לא ידע את זה? זה לא קרה אתמול. היות ורבו כבר בשיחה הקודמת, אל תעלה את זה עכשיו. תגיד לי איזה סמכויות הוא מסר לאמריקאים. אמרת דבר קשה. הוא מסר סמכויות לאמריקאים, מינויים רבים. טוב, אתה רוצה משהו שלא נריב עליו? כן. לא, לא אכפת לי לריב עליו, אבל לא זה, אבל לא הכל. בוא ניתן לך את הסמכות הכי גדולה, את האחריות לביטחונו, לשרידותו של עם ישראל. הרי למה הוקמה המדינה? את הסיבה להקמת המדינה, אנחנו, כדי להבין אותה, אנחנו לוקחים כל אח"ם, כל VIP שנוחת בבן גוריון, לוקחים אותו באוזן לאן? שואה. ליד ושם, נכון? זו הסיבה. כדי להגיד לו, תראה מה קורה כשביקשנו מהאמריקאים להציץ את אושוויץ בעצמם, נכון? מה קרה? קם לך איזה היטלר חדש לפני 20 שנה, והתחיל להכין את השמדת העם היהודי באיראן. מה עשה נתניהו? העביר שוב את האחריות לאמריקאים. הוא לא עשה את מה שבגין עשה, הוא לא עשה את מה שאולמרט עשה, אוקיי? אז אנחנו מדברים פה על מי שעומד בראש המחדל הזה. עכשיו, אנחנו כאנשי המחנה הלאומי, שנתניהו הוא האיש שמאחד אותנו פוליטית ביחד, מאוד קשה לנו לתקוף את אבא. הוא בשבילנו סוג של אבא. אבל בסופו של דבר האחריות היא שלו. גם האחריות על זה שגנץ עכשיו נוסע לארצות הברית, היא מציאות שנתניהו יצר. איך יצר? בכך שהפך את כל המנגנונים של מדינת ישראל למנגנונים שפועלים עבור עצמם ולא עבור... הוא נתן את הדוגמה, כמו שאמרת עם מערכת המשפט. הוא הראשון שנתן את הדוגמה לא לעמוד בהסכמים. הוא נתן את הדוגמה של לפעול קודם כל למען האינטרס הפרטי שלו. מה אתה רוצה? זה הדוגמה שהוא נותן. אם יש לך ראש ממשלה שמוביל חזון כלשהו, שלכולם ברור שבין אם אתה מסכים איתו ובין אם אתה לא מסכים איתו, הוא שם את הראש שלו על מה שהוא מאמין שטוב לכולם.
אז אצל ראש ממשלה כזה, מישהו היה קם ונוסע לאמריקה נגד התקנון של הממשלה, אחד השרים להיפגש נגד האישור שלו, חוץ מזה, תפטר את גנץ. עכשיו, בוא נראה אותך. אנחנו יודעים שאין לו אומץ. לא שווה, תבין, ככה ראש שלו עובד. לא שווה לו כרגע לפטר את גנץ. איך קוראים לזה? כי אין אצל נתניהו דבר כזה עיקרון שגובר על האינטרס המיידי ברגע זה. אין, לא תמצא בכל הקריירה. נכון, ואיך קוראים לזה? קוראים לזה להכיל. ואז אנחנו נזכרים בהכלה של השריפות כשהיו בדרום כל הזמן, ואני לא הבנתי איך אנחנו שותקים כל הזמן, או יורים עלינו טילים, אנחנו לא דוגמה... מגיבים במה שקורה היום בלבנון. אני אתן לך דוגמה אחרת, אתן לך דוגמה אחרת. אתה מסכים? נתניה... אבל אתה מסכים? כן, כן. נתניהו הורה לראש המוסד ולרמטכ"ל, אשכנזי זה היה, וראש המוסד היה דגן, להכין את הפעולה להפצצת הכור באיראן. זה כבר היה מזמן. הם סרבו פקודה, שניהם, ומודים בזה. דגן הודע בזה. אותה קרול האנגלית שדיברנו עליה קודם, שאלה אותו על זה בכנס, והוא אמר, זו הייתה פקודה בלתי חוקית, הודע שסירב, אוקיי? מה נתניהו היה צריך לעשות באותו רגע? שלוח אותו הביתה. שלוח את שניהם הביתה. גם את הרמטכ"ל, לא השתלם לו. אז עכשיו, מי השם? אז מה הוא עשה? איפה אחריות? מה הוא עשה? הוא הכיל את זה, נכון? בדיוק. תגיד את זה, תגיד את המילה, המאוסה הזאת. תקשיב, אז זה הרבה יותר חמור מזה. כי בכך שהוא הכיל את זה, הוא נתן להם לעצב אסטרטגיית ביטחון שמעבירה את כל המפתחות על האמריקאים. זה נגמר בזה שגם כל פסי הייצור של הפגזים ושל הרובי כדורים עברו לאמריקה. כי זה האינטרס האמריקאי. כי הם לא עובדים אצלך, חביבי, הם עובדים אצל האמריקאים. נתניהו יודע טוב. יותר טוב ממני ויותר טוב מכל אחד אחר מה התהליך שקרה עכשיו, פה. הוא זה שלא עצר אותו. עכשיו, היות, אתה גם ליכודניק. בינתיים אתה עדיין ליכודניק. לא, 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 עזבת? לא, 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 עזבתי את הליכוד. לא, סליחה, רבותיי, סליחה. עזרתי לזהות. לא, ליכודניק, זהות. זה נגמר, במלחמה הזאת בסדר, זה נגמר. בסדר, נגמר. אתה גמרת את הרומן הליכודי במלחמה? אי אפשר יותר. חזרתי והקמתי את זהות. טוב, אז... וזהות תרוץ, ואין ברירה. אוקיי, ואנחנו נדבר אם נספיק. אתה יכול עכשיו, כיוון שאתה מכיר את המערכות מבפנים, אתה יודע איך הם חושבים, ראית אותם מחליטים, כמה שנים היית בכנסת בליכוד? 20 שנה. לא, בליכוד, היית 20 שנה בליכוד? קרוב. ובכנסת כמה שנים? בכנסת שלוש וחצי. שלוש וחצי, ארבע. אז אתה מכיר את המנגנונים מהפנים שלהם, מהתוך שלהם. אתה יכול להגיד לי עכשיו, והכירך גם את הראש של ביבי, מה הוא עושה עכשיו ברגע זה מול גנץ? נתניהו כרגע... וזה לא רק מול גנץ, זה מול כל דבר, עסוק בשאלה איך להגיע לשעה 12 בלילה, ומחר נראה, מחר יום חדש. זהו? זהו. יום? פחות מיום? זהו, אני מסתכל על המצלמה, איזה מצלמה. זהו. זהו. זה לא פחות מיום, זה כבר 20 שנה ככה. זה עובד לו. זה עובד לו. כי אתה ואני לא מדמיינים שלא ייתכן שהוא לא מוביל לשום מקום. ברור לנו שיש שמאל, יש לו כיוון של שמאל. יש ימין שגם לא יש איזשהו כיוון. והמנהיג יודע לנו לוקח אותו. אבל זה כל הסיפור. הוא מכיל את גנץ כרגע ומחר נראה. טוב. משפט אחרון בפרק קוראים הזה... קוראים לזה חזון או lack of חזון, כן? חסר בחזון. אין לנתניהו חזון, ולצערי הרב, הסיבת העומק לדבר הזה היא שאין לימין חזון. משפט לסיכום הפרק שאני אכנה אותו... הממשלה, המלחמה והפוליטיקה. אז מה השאלה? אמרתי משפט סיכום. ממשלה, מלחמה, פוליטיקה. תראה, הדברים שלובים זה בזה, כמובן. בסופו של דבר, הדברים שלובים זה בזה, ואם... מה זאת אומרת, הדברים שלובים? אגבר כמעט את קולך. זה ברור שהפוליטיקאים חושבים פוליטיקה כל הזמן. גם במהלך ניהול המלחמה, פוליטיקאי מטבעו חושב... מחלה פוליטיקא. כזאת. זה מחלה כזאת, והיא אפילו ניתנת להבנה מטבע הדברים. השאלה היא, האם יש לך חזון מנחה? האם אתה מובל לאורו של חזון? כי אם לא, אז הפוליטיקה הופכת מכלי לשירות החזון... למטרה. לחזון עצמו, למטרה עצמו, ואז אתה הולך ומסתבך, הולך וצומח. משה פייגלין, תודה רבה לך, ובפרק הקודם קצת חייכנו כשסיימנו, הפעם אנחנו לא מחייכים. לא, אנחנו בנקודת השפל הקשה ביותר מאז קום המדינה, כולל מלחמת העצמאות. ואתה אופטימי ביחס ליציאתנו? אבל אני אופטימי מאוד. אני אומר לך מדוע.
משפט אחרון. במובן מאוד מאוד מוזר, הפוך, אני אומר משפט שישמע קשה, וכמובן צריך להבין אותו נכון. מחבלי הנוח'בה בשביעי באוקטובר הצילו אותנו מעצמנו. אוי לה לאותה הצלה, כן? אבל הצילו אותנו מעצמנו. מחבלי הנוח'בה בשביעי לאוקטובר מנעו מאיתנו לפצוח במלחמת אזרחים שאתה ממוטטת את הכל. אני רואה פה את יד השם, ממש, בשנייה האחרונה. ואני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא לא החזיר אותנו לכאן אחרי 2000 שנה בתור בדיחה מקברית. והתגלו כאן כוחות פנומנליים של הדור הזה. זה הולך להתהפך. הדור הזה יקבל את המנהיגות שלה, הוא ראוי, והשמיים הם הגבול. שוב, זה דבר לא טוב כל כך, אבל אני מסכים איתך. אני אירוני כמובן. אני מתנצל שאנחנו מסכימים. אני מקבל את התנצלותך, משה. אני מקבל את המחשבה שלך מאוד. ואני חייב אותך להזמין אותך אליי לפודקאסט. זה סוכם, קובל עם בעדה, הסכמתי. עוד לא קרה שהזמנת אותי ולא באתי, כלומר לא הזמנת, אז הכל בסדר, אוקיי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, לא אבל, אלא תוספת את זה. אני מסכים לגמרי עם הנקודה הזו, שמלחמת האזרחים שכבר באופן קר, נקרא לזה, החלה, בעצם נעצרה. לא יודע מה יהיה בהמשך, אבל אני חושב שמסלו לנו זה. היום בנורא להגיד, אני חושב על הנרצחים, המתים, כל הדברים האלה, החטופים, הכל. זה היום ונורא להגיד את זה, אבל יצא מזה עוד משהו, אני לא רוצה להגיד טוב, יצא מזה עוד משהו, תחליט אתה איזה מילה במקום טוב וחיובי. והוא שהיה יכול שהמשבר הזה בינינו לבינם יהיה בתנאים הרבה יותר קשים, תאר לך שהם היו מתואמים עם האיראנים והם לא, והחיזבאלאים והם לא, ואז באמת, לא רוצה לחשוב על זה בכלל. במובן הזה, המשחק המקדים נקרא זה שלהם, עזר לנו מאוד. אתה מסכים? קודם כל, זה בוודאי נס. זה בוודאי נס. וכל ישראלי חייב לשאול את עצמו, איך זה יכול להיות שנגמרה לנו תחמושת אחרי שבוע? נו, אנחנו יודעים איך זה, כי לא מייצרים פה. וזה היה ידיד, חבר הרבה מאוד שנים, שישב כאן בכיסא הזה וצעק את זה במשך שנה וחצי, כמעט תרם המלחמה הזו, בריק, כשדיבר שוב ושוב ושוב על סוגיית החימוש. בריק המדהים, כן. טוב, רבותיי, סיימנו את השיח בינינו היום בהסכמות. לא כל יום זה קורה, תודה רבה לך. תמיד, תודה, כן, לפעמים דבר. לפעמים על הדרך ככה, מתפלק לשנינו. רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה לך משה פייגלין, ומחכה לנו עוד שיחה על נושא מאוד מרגש. מהו? הגיוס. מדהים. טוב, תודה רבה לכם, שלום ולהתראות.